באמצעות אפליקציית MyRecord, נתלווה ללוחמי ולוחמות דור כיפור. הכניסה לאפליקציה תוביל לפיד הראשי של המסלולים והסיפורים. בראש הפיד נמצא המסלול הראשי, בעקבות לוחמי מלחמת יום הכיפורים ברמת הגולן. זהו שער הכניסה הראשי למסע בין חוויות אישיות, אל ימים של אימה, אובדן, התעלות וגבורה, מפי הלוחמים עצמם. לחיצה על תמונת המסלול תוביל למסלול הראשי, ובו 13 האתרים אתרי מורשת וזיכרון ברמת הגולן, מתל סאקי בדרום ועד החרמון שבצפון. באמצעות לחיצה על כל אחד מהאתרים תוכלו לשמוע סיפור בן 3 דקות המתאר בנגיעה את אירועי הלחימה והקרב שהתחוללו בסביבתו של אותו אתר. בבוקר יום כיפור נשלח לתל סאקי. לאחר שמיעת סיפורו של האתר, מומלץ להמשיך ולהעמיק את חוויית השהות במקום. לחיצה על הקישור לסיפורי הלוחמים במקום תוביל למסלול נוסף, המסלול המקומי שבו תוכלו לשמוע את סיפוריהם של הלוחמים באתר, בקולם. הבנתי שזהו, זה גמור הסיפור, אני מרגיש שאני עכשיו צולל לחוסר הכרה, ואז אמרתי בכלל על הבונקר, אם יש פה מישהו חי שיצא החוצה שייכנע ויגיד שכולם הרוגים ואיבדתי את ההכרה. סיפורים אישיים, קצרים, המעבירים בנגיעה ישירה ומטלטלת את הלם התופת, התושייה והגבורה. מכאן נחזור למסלול הראשי, מסלול 13 האתרים. לחיצה על כפתור, תצוגה על המפה, תוביל אותנו למפת המסלול, המציגה את אותם 13 אתרים. באמצעות לחיצה על כפתור השכבות ניתן לעבור לשכבת הלוויין או לשכבת התבליט ולחוש את אופיו של השטח. גם על גבי המפה ניתן לעבור בין האתרים וסיפוריהם. כך למשל, בלחיצה על האתר הצפוני ביותר, נעבור לאתר החרמון, ולסיפוריהם של לוחמי גולני. באמצעות לחיצה על הכפתור של אות יום הכיפורים ניתן לעבור לשכבה של מפת רענן, היא מפת הקוד ששימשה את כוחותינו במלחמה. ובחזרה לאתר תל סאקי, האתר הראשון במסלול. מכאן נעבור, לשם הדגמה, לבקר באתר הרביעי, האנדרטה לזכרם של לוחמי גדוד 53 מחטיבת השריון 188. בשטח עצמו, ובעזרת האפליקציה, ניתן לחוש את המקום, את הקרבה למוצבים 116 ו-115, ולציר מחזה. מחזה, הוא שם הקוד של ציר הנפט שלתוך השקט המדומה שלו פרצו לפני 50 שנים מאות טנקים, מול טנקים בודדים של חטיבה 188. בעזרת כפתור הניווט ניתן לנווט אל האתר הנבחר מן המקום שבו אתם נמצאים, המסומן תמיד בעזרת הנקודה הכחולה. מהמסלול הראשי תוכלו גם ליצור מסלול אישי ולשתף את בני ובנות המשפחה שלכם. האפליקציה תציע שם למסלול אותו תוכלו לשנות עכשיו או גם מאוחר יותר. בשלב הבא תבחרו אתרים למסלול האישי מתוך האתרים שבמסלול הראשי. באמצעות כפתור השיתוף תוכלו להזמין בני משפחה וחברים. ניתן לעשות זאת בכל עת, גם מאוחר יותר. בכל עת תוכלו ללחוץ על כפתור המסלולים, ולהגיע למסלול האישי שיצרתם. בלחיצה על כפתור התפריט של המסלול תוכלו לשתף את מסלולכם אל מחוץ לאפליקציה, למחוק אותו, או ללחוץ על כפתור העריכה ולשנות את שם המסלול, תמונתו או מקום סימונו על גבי המפה. כאשר תקשיבו לסיפור כלשהו, כולל סיפור שאתם העליתם לאפליקציה, תוכלו להיכנס לתפריט של אותו סיפור ולצרפו למסלול שזה עתה יצרתם. לאחר צירופו של הסיפור החדש, המסלול נראה כך, וניתן בלחיצה על כפתור סידור הסיפורים, ובאמצעות גרירה, לארגן את סדר הסיפורים מחדש ולאשר אותו, כך שמקומו של הסיפור החדש במסלול יתאים לתוכנית הסיור שלכם.